אני פה, כי אתה עושה, נכון? אבל אני לא פה, אז את צריכה להישאר פה. את לא יכולה להשתתף בזה, למשל, גוטמן. אבל אני כן. לירון, את לא. אני כן. אם יש לכם תוכניות, אם אין לכם תוכניות לסוכות, אז אנחנו מחלקים לכם בשיתוף שגרירות הודו בישראל, חופשה משפחתית מפנקת. הכל כלול. בהודו, זוג הורים, שלושה ילדים, והנה הפרטים, נגיד בוקר טוב לדורית בלאז', משגרירות הודו בישראל, בוקר טוב. שלום לרוני, תזרני מה שם משפחה? רוני גרופי. גרופי. מדריכת טיולים להודו, בוקר טוב לשתיכם. ספרו לנו קודם על התחרות. שלום, אנחנו חשבנו שהרבה מאוד ישראלים אוהבים את הודו. הרבה מאוד צעירים נוסעים אחרי הצבא להודו. אבל איכשהו הקשר הזה, הרומן הזה שנפתח עם הצעירים בהודו, מפסיק לאחר שהם מתבססים בארץ. הם מתחתנים, מביאים ילדים לעולם, ואז פתאום הודו לא הופכת ליד. פתאום נגמר הכסף, את יודעת, וגם הזמן. אז אנחנו רוצים לחזק את הקשר הזה עם המשפחות, ולכן חשבנו שאנחנו נשנה את התפיסה הזו. ההודו זה לא רק לצעירים תרמילאים, אלא זה גם למשפחות. אז תגידי לנו מה צריך לעשות ולמי זה פתוח. אוקיי, קודם כל אני מזמינה את כולם לפנות לפייסבוק של תוכנית הבוקר ולמאקו. זה פתוח למשפחה דינמית, צעירה, עם שאוהבים לטייל, שאוהבים את הודו, שאנשים שמתוחים לתקשורת, שאוהבים לצלם את עצמם איפה שהם הולכים, בפייסבוק, שאוהבים לשלוח קליפים, יתארו לנו איפה הם נמצאים, ואז אותה משפחה אמורה לשלוח קליפ של 15 שניות, כל הפרטים נמצאים במאקו, יציגו את עצמם, וישכנעו אותנו למה מגיע להם. זאת אומרת, לצלם המשפחה את עצמה, קליפ של 15 שניות, לשלוח גם לנו לעמוד הפייסבוק שלנו, גם למאקו, להסביר למה הם צריכים להיות אלה, ויכול להיות שבסוכות בעוד חודש. הם על המטוס. כן, הם על המטוס. מה כולל כזה טריטמנט בהודו? אז הטיול באמת ששגרירות הודו ומאקו מציעים כפרס למשפחה שתיבחר, זה הטיול הקלאסיקה של הקלאסיקה של הודו, אזור שנקרא משולש הזהב. יומיים בדלי, שהיא הבירה, עם המוניומנטים שלה, השווקים, מאוד צבעוני, גם המון הופעות בידור ברמה הכי גבוהה שהודו מציגה כרגע על הבמות, בדלי ואגרם היו כלולות בטיול הזה. אגב, זה כבר הטאג' מעל. נכון, הטאג' מעל באגרה הם יבקרו. גם שמורת הטבע שנקראת רנטמבורה ברג'סטן, שיש שם טיגריסים ונמרים וקופים. תחיל אותנו, אבל תכניס אותנו לתוך הסיפור של המשפחה, כי בכל זאת, אתה יודע, כבר נאמר פה, הודו זה לתרמילאים אחרי צבא, או גם כאלה שמצטרפים לכמה ימים לילדים שלהם שם, אבל הודו לילדים זה קצת פחות... אז זהו שזה לא באמת נכון, דבר ראשון זה כבר מגמה שקורית, אני רואה הרבה משפחות שחלקם לא הספיקו אחרי צבא ולא רוצים לפספס את זה וכן חוזרים עם משפחות שלהם, אפשר לעשות המון המון דברים עם ילדים בהודו, גם מבחינת התנאים, הודו לא רק לתרמילאים שמחפשים גסטהאוסים פשוטים, יש שם גם תנאי תיירות ברמה טובה מאוד שמתאימה למשפחות, גם משפחות שאוהבות טבע, יש שפע גדול של פעילויות, רפטינג, פעילויות אקסטרים, יש שמורות טבע שאפשר לטייל בהן, לרכב על פילים, דברים שהם מאוד מאוד חווייתיים לילדים, אפילו חופשה משפחתית בהודו, חוף ים, יש להודו 7,500 קילומטר של חוף. שכנעת אותי. לא, האמת היא שלפני 20 שנה כשאני טיילתי במזרח, אמרו את אותם דברים על תאילנד, זה לא למשפחות, זה רק לתרמילאים, לא נקי שם, לא בריא שם וכולי. גם תאילנד זה היה תיירות אולי הכי פופולרי, אז אני מניח שגם הודו נמצאת בתהליך בדרך לשם. ממש כך. תגידי, מתי תחליטו? למי שעכשיו תוהה כמה זמן יש לו לעשות את זה? בשבועות הקרובים? בימים הקרובים? עד מתי? בשבועות הקרובים, אנחנו נודיע מראש. חשוב לציין שאותה משפחה תזכה לכבוד של מלכים. הם יהיו פשוט האורחי כבוד של משרד התיירות ההודי. לא בגסטהאוסים. לא בגסטהאוסים בכלל, מדובר על הופעות ברמה הכי גדולה, יש ההופעה של זנגורי, שזה מופע של בוליווד מאוד מיוחד, יש מופעי תרבות, התוכנית היא מאוד מגוונת, מאוד עשירה, והם יזכו לכבוד של מלאכים, שווה וכדאי. חופשה בהודו, משפחת שמה מתארגנת כבר. זה ביותר. כן, בטח, אנחנו ארזנו, נאמסטג'י, אני חוזרת לעוד, את חוזרת עליי. הנה, אני באתי לסנסקריט.
תלמדי להכין את שפעתי. זה רק מראה עד כמה השפעה יש לתרבות ההודית, כמה היא חדרה. אבל זה גם תגרון וגם אני היינו שם. אני לא מדבר על האוכל שאכל עם קצת אורז בריאן, כל מיני דברים טעימים, אבל שנייה לפני שאנחנו עושים את החופשה. אין ספק שהמילה הכי חמה בימים האלה, די.